גם בדקות האלה אני יכול לומר לך שרואים שהוא מבין את המשחק, הוא טכני מאוד, אבל הוא משחק בלי כוח, ואני מקווה שתוך זמן קצר הוא ייכנס לכושר יותר טוב. מה שעומד כאילו לזכותו, שהוא ברור לנו שהוא בא אחרי שלושה שבועות שהוא לא עשה, ואני מאוד מאוד מקווה שאם הוא ישתפר מהבחינה הפיזית והוא אמור לעשות את זה, אז הוא יוכל לעזור לנו, כי רואים שהוא נבון מאוד גם בתנועה שלו, גם במשחק שלו. אז בוא ניתן לו את הזמן. אנחנו תמיד שמחים לארח, בטח מאמן בסדר גודל של אברהם, מפרגנים לו שהוא מצליח, נאחל לו בהצלחה עם הקבוצה החדשה שלו. ואתה יודע, הוא חזר הנה, שגר שהוא מעגל, אני לא זוכר מתי, פעם אחרונה, 10 שנים. אני יכול להגיד לך שהוא שמח שניכם מאוד. שניכם משותף, שניכם בשתי אליפויות. כן, אז אני בחברה טובה, זה בסדר. אני לא מדבר עם הסוכן דרך התקשורת, אני לא יכול להגיד לסארי או לשחקנים אחרים שהוא צריך להיות מרוצה שהוא נמצא במקום כמו מכבי חיפה, ולהעריך את הדקות שהוא מקבל, ולעשות כל מה שצריך כדי להתקדם, ולא לדבר דרך התקשורת. אני לא שמעתי שהוא ביקש. לא, זה ממש לא הגיע אליי, אבל אני רק אומר לך, וגם אם זה נכון, אם המקורב או סוכן, אז אני אומר שהוא צריך להיות מרוצה שהוא נמצא במועדון כמו שלנו, להעריך כל דקה. אנחנו צריכים להתמקד במה שיש לנו. אני חושב שבאחרונה אנחנו הגענו לאיזשהו איזון, גם מבחינת המשחק, אנחנו משחקים יותר טוב, אנחנו גם עושים תוצאות יותר טובות, ואני מקווה שאנחנו נדע להמשיך בקו הזה ולהמשיך להתקדם. כן, תומר סוויסה הוא שחקן טוב, הוא הוצא, ינקלי שחר מטפל בכל מה שקשור בזה מאחרי הקלעים. אין לי פרטים להגיד לך, נמתין ונראה מה קורה.